זהו, אז הכי כזה מין, אמרתי, סגרתי קצת את הדלת, זמנית לפחות של התיאטרון, ואני כאילו מוזיקה. מוזיקה. מוזיקה, איזה יופי. מה זה? איך לא גילית? זה הדבר הכי כיף. כאילו אני כזה, אני קמה בבוקר, אני רוצה לדעת הכל. אני רוצה כאילו לדעת הכל, בא לי לשאול הכל כזה. כאילו אני רוצה לדעת, נגיד מה זה? זה כבל, PL. ומה זה? PL. ומה זה? זה כבל, PL. ומה זה? כבל פיאל. ומה זה? פיאל. ומה זה? פיאל. ומה זה? ומה זה? ומה זה? ומה זה? יואו, כמה פיאל! כמה פיאל! שנעשה חזרה, את רוצה? אבל גם קשור לך המוזיקה שלכם.